שואלים, אני אומרת שזהו, בינינו הכל נעלם, אולי יום אחד תחזור שוב אלינו, ותרים אותו לך שם. אין לי רואים שאתה התבגרת, ולא אין חצי שנים, היו דווקא כן ניסיונות פה ושם. אבל לא שום דבר עצמי. פעם התקדמתי יפה, מצאתי מקום מסודר, אומרים שאולי עוד אגיע רחוק, זה יכול להיות נהדר. כשכולם שואלים אני אומרת הלוואי, וכל זה יהיה אמיתי, אולי יום אחד תשמע עוד עליי, ותשמח שיקחת אותי. כן, קצת רזיתי, רואים? באמת? טוב, היה המשברון שעבר, בכל זאת עברו כמה שבע שנים, שבע שנים לא שמעתי ממך שום דבר. זהו בעצם הכל, אולי יום אחד ימצאו אותי, לא עלינו. Thank you.